קרן, מה את עושה? תגידי, את השתגעת? כן, השתגעתי. אני מספיק משוגעת כדי להרוג אותך ואת הזונה שלך. טוב, קרן, תרגי. אתה אוהב אותה? תגיד לי, אתה אוהב אותה! לא, נו, קרן. די. אין לי כלום איתה. שקרן. אתה בטח מאוהב בה, זה ברור. אתה מאוהב בה. קרן, תהי הגיונית. שכחי מזה. קרן. קרן, תרגי. אוקיי, זה מסוכן. די, תניחי את האקדח. די, קרן, היא כלום. תרגי. אני לא אוותר לה. אתה שומע? אני לא אוותר לה. בסדר, קרן, היא כלום. אני איתך. תרגי. קרן, תסתכלי עליי. לא, אני לא אוותר לה. לא, את מטורפת, עכשיו נעים לך? משוגעת? אני מצטערת. מצטערת? בבקשה, לא, אני מצטערת. שקט! כל רגע יכולים להרוג אותי שם בחוץ. ואני צריך לחזור הביתה בשביל מה? בשביל זה? בבקשה. סתמי. צריך להרוג אותה. אני מצטערת. לא. Now he's gone, I don't know why. And to this day sometimes I cry. He didn't even say goodbye. He didn't take the time to lie. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang.